וזה אלי סיני, זה היישוב שלי. זה היישוב פורח. זה מדהים, זה פשוט לא יומן איזה הרס. זה לא יומן. מאוימת מבחוץ ומפולגת מבפנים, חוגגת מדינת ישראל 60 שנה להיווסדה. תחנת הטלוויזיה VPRO בתוכניתה Backlight עוקבת אחר קורותיו של מתנחל בקיבוץ. If somebody come from the army, we said, oh, we didn't know, we sorry, we go back to Netiv, okay? If they ask you, we are from out of the country, we didn't know, we sorry, I don't want to speak because... למה בעצם? כי מה לאזרחים לעשות אל קו גבול? צלף, אז מה הוא צריך את זה על הראש, שמישהו יקבל כדור? אפילו שאין... זה שטח נקי, לא מסתובבים פה אנשים, אתה רואה שלא מסתובבים. Don't stop. Yeah, just go. Even if they say stop, I just go. No. They say stop, They stop. said stop, of course. They don't look at us. Go, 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 go. Very nice. וזה אלי סיני, זה היישוב שלי. רואים את חורבות אלי סיני. שימשתי גם כמזכיר היישוב, וגם כקצין הביטחון של היישוב. זה היה כל עולמי. בניתי שם בית. רינת ואני התחתנו בחצר שלנו. לא גן אירועים ולא שום דבר. הזמנו אנשים אלינו, ועשינו חתונה. כל כך אהבנו את המקום הזה, שזה היה נורא טבעי לנו להתחתן שם, והולדנו שם 2 בנות. והתפרנסתי שם. עד שהחליטה מדינת ישראל לפנות את כל המתיישבים של רצועת עזה מבתיהם ולהרוס את יישוביהם, היה יניב בן חגי מנהיג ודובר היישוב אלי סיני שבצפון הרצועה. שלום ליניב בן חגי, מזכיר היישוב אלי סיני, בניידת השידור שלנו בניסנית. כיצד אתם נערכים פסיכולוגית בעצם ליום הפינוי? קרן, בני האדם המציאו מכשיר שגורס בתים. המכשיר הזה זה מכשיר שדוחפים לתוכו בית, ותוך 2 דקות הבית הזה הופך לחצץ. זה מה שהולך לקרות עם הבתים שלנו. זה מה שהולך לקרות עם מרכזי החיים שלנו. אני יכול כל הרמה להגיד לך מי גר בה. אנחנו יצאנו מהיישוב בשיירה. הלכנו ברגל על הכביש הזה עד לניסנית, ויצאנו מהגבול. תחשוב שאנשים יוצאים מהבית, הולכים ברגל, יוצאים החוצה, כל הקהילה יוצאת החוצה, מסתכלים אחורה ויודעים שלשם לא נחזור יותר. זה הבית שלי. זה הבית שלי שאותו בניתי. זה העצים שאותם נתתי. אני יוצא החוצה, אני מסתכל אחורה, ואני יודע שלשם אני לא חוזר. זה דבר שאי אפשר בכלל להבין אותו. זר לא יבין זאת. אם אתה לא חווה את זה, אתה לא יכול להבין את הדבר שעליו אני מדבר. התמונות הקשות של הפינוי נראו בכל רחבי העולם, ואולם מרגע שנסתיים הפינוי, פחת והלך העניין בגורל המתיישבים. יניב וחבריו המפונים מאלי סיני נאלצו להתיישב בקיבוץ קרמיה, כ2 קילומטר מהגבול עם עזה.
כעת, מי שנגזר עליהם לגור ביחד, התיישבו המפונים מצפון רצועת עזה בפאתי הקיבוץ בכ-40 קרווילות שנבנו במיוחד עבורם. מעברו השני של הכביש מתגוררים קיבוצניקים, אנשי תנועת השומר הצעיר. אבל אלה בתים שמיועדים להיות בתים זמניים, זה לא בתים קבועים, נכון? ממש לא. מה אתה אומר? ממש לא. זה בית לכל דבר ועניין. מה, אתה היית יכול לחיות פה שנים? לא מוצא חן בעיניך? לא, אני שואל. בית! זה 4 קירות, כאילו, מה? תדע לך שאחד הדברים שקרו לאנשים שבאו משם, שם היו כולם בתים נורא יפים. כי זה היה הבית שלך, זה היה החלום חיים שלך. בנית בית, וכולם בנו. ולדעתי 90% מהאנשים אומרים היום, אין סיכוי בעולם שאני בונה את מה שהיה לי שם. בונה בית קטן, שמתאים בדיוק לצרכים, ולא סלון של 100 מטר, ולא קשקושים. לא צריך את זה. פשוט לא צריך את זה. צוציק, למה את זוחלת על הרצפה? מה, את קיפוד? מה, את קיפוד? אבא! מה, מה? עכשיו הבא. מי שבא לבקר את קיבוץ כרמיה בתקופת חגיגות חג הפורים, רואה מיד. 2 קהילות חוגגות את החג באופן שונה לחלוטין. עבור אנשי הקיבוץ זהו חג של ריקודים ושתייה. המפונים מצפון הרצועה קוראים את מגילת אסתר בבית הכנסת. ויתלו את המן על העץ אשר הכין... אנחנו לא אהבנו אותם והם לא אהבו אותנו. הייתה אספה בקיבוץ. וכשהם הבינו, לפני שבנו את הפרויקט הזה, וכשהבינו שהולכים להקים פה גם בית כנסת, היו חברים שאמרו, אז אנחנו לא רוצים את הפרויקט. אצלנו יקום בית כנסת? קיבוץ של השומר הצעיר? שם ירחם. השתגעתם? אצלנו בית כנסת? הם עוד יחזירו אותנו בתשובה, הם מטורפים, עוד יזרקו עלינו אבנים בשבת. ממש. אנשים פחדו, רק בשביל להבין את... ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך. קיבוץ כרמיה הוקם בשנת 1950 על ידי אנשי שמאל ציונים של השומר הצעיר. אך טבעי הוא שרבים מאנשי כרמיה, שבתוכם התיישבו מפוני אלי סיני, הם מהמתנגדים הגדולים ביותר למפעל ההתנחלויות בפרט ולאידיאולוגיה הציונית דתית בכלל. בשנים הראשונות להקמת מדינת ישראל נחשבו הקיבוצים למייצגים האותנטיים ביותר שלה. הקיבוץ היווה צורת התיישבות אוטופית, שהערך המרכזי המכונן בה היה שוויון וביטול הבעלות הפרטית על נכסים. עולם שבו חלומות נשגבים הפכו למציאות. חקלאות ועבודת כפיים נחשבו לערכים נעלים. מתנדבים צעירים מכל רחבי העולם באו לחזות ולהשתתף בפלא הזה. לא ידעתי באיזה תאריך, זה בעברית. חג ה-25 היה לנו קצת מסודר יותר. יכול להיות שיש פה ב-25 פתיחת הבריכת השחייה. זה היה אחד מהרגעים של השיא שהקיבוץ היה, שבאמת גם בנינו בריכת שחייה שזה הדבר בלתי רגיל, וגם הייתה חגיגה גדולה. באותם הימים, אני מדבר עכשיו, נגיד, סביב הקמת מדינת ישראל, הקיבוץ היה פלא.
היה פלא. זאת אומרת, אנשים, זה היה דבר שבכל העולם לא היה. לא היה דבר כזה, שאנשים מקימים קומונה, מוותרים, אנשים הגיעו למשל מחוץ לארץ, פרופסורים, דוקטורים באים, עובדים את האדמה כמו כל אחד אחר, אין הבדל, חכם ועשיר, חכם ומוצלח, וכולם אוכלים באותו חדר אוכל, לובשים אותם הבגדים. לעבר היה, אני כבר קצת פספסתי את זה, בהתחלה היה יותר קיצוני. למשל, כל הבגדים שייכים לכולם, אין לך בגדים אישיים. מה קרה לקיבוץ עם השנים? מדוע הקיבוץ איבד מהכוח שלו עם השנים? שוב, לפי דעתי אין סיבה אחת, יש כמה סיבות. סיבה ראשונה, קודם ניסיתי להגיד אותה, באמת יש בעיה לתא כל כך קטן, שהוא סוציאליסטי במהותו בעולם קפיטליסטי, כאשר אפשר להגיד שהמדינה נעשתה פחות ופחות סוציאליסטית ויותר ויותר קפיטליסטית, מצבו של הקיבוץ נעשה יותר ויותר קשה. באנו בשביל לעבוד את האדמה כדי להיות עם נורמלי. שנות ה-70, לאט לאט התברר שמחקלאות יהיה קשה מאוד לחיות. אבל אנחנו התעקשנו, אני זוכר, הייתי נגד תעשייה. זה לא מתאים. אני לא יכול להגיד שלא קראתי את המפה, כי ידעתי כבר את זה, ובכל זאת, אני באופן אישי, ועוד כנראה עוד האנשים, התעקשו להמשיך להיות חקלאים, כאשר היה ברור כבר שאי אפשר לחיות מזה. להיות פקיד בממשלה זה היה דבר בזוי. זה לא, אנחנו באים לעבוד, לא להיות פקידים. ואז איבדנו חלק גדול מהעמדות השלטוניות שיכלו לעזור לנו. תשמע, עד לפני דור, הלוחמים העזים ביותר, ביחידות המובחרות ביותר, היו בני קיבוצים, שלא גדלו לחלוטין על תפיסת איפה היום, מי היום? בני ישיבות. אתה רואה היום קיבוצניקים בזה? כמעט ולא. בדור אחד, זה מדהים! התהליך הזה מדהים! מדהים! תנועת ההתנחלות נולדה כתוצאה מהניצחון הסוחף של מלחמת ששת הימים, ביוני 1967. הפחד מפני שואה שנייה פינה מקום לאמונה בגאולה ומשיחיות. זאת הייתה התחלה של תקופה חדשה בחיי המדינה הצעירה, ויצרה את התנאים שיאפשרו, 10 שנים מאוחר יותר, את עלייתו לשלטון של מנהיג תנועת הליכוד, מנחם בגין. Not occupied territories. If you mean Judea, Samaria and the Gaza Strip, they are liberated territories. They are part, an integral part of the land of Israel. זוהרה של התנועה הקיבוצית הוא עם, כתנועה חברתית ופוליטית משפיעה, וכתרה כחיל חלוץ ההולך לפני המחנה, נלקח ממנה על ידי המתנחלים. ואולם בעיני רבים, הפכו המתנחלים לסמל הכיבוש הישראלי. יש לי את הכבוד המפוקפק להיות בהפגנה הראשונה נגדם. אני חושב שזה אסון של מדינת ישראל. אם אתה שואל היום על מצב מדינת ישראל, לדעתי, הכיבוש, השטחים, ההתיישבות שמה, היא הגורם הכי הרסני שיש לנו. אין שום דבר, לא פצצת אטום באיראן, ולא שום דבר אחר שמשתווה. שוב פעם, הבעיית מדינת ישראל היום היא לא רק בעיה אחת. אבל אני חושב שהחמור מכולם זה היה כיבוש. ללכת, ואנחנו אמרנו, כבשנו שטח כדי שזה יהיה חומר, משהו קלף שנוכל לתת אותו תמורת שלום. והמתנחלים הרסו את זה, לא מאפשרים לנו להגיע לשלום.
יש פה עם חזק, יש פה צבא חזק. אז הייתה לו משימה והוא לא הצליח בה ב-100%, הוא הצליח בה באחוזים קצת פחות מ-100%. זה העמיד את ישראל בסכנה קיומית? זה לא העמיד אותנו בסכנה קיומית. אבל הקרע בתוכנו מעמיד אותנו בסכנה קיומית, אמיתית. חלק גדול מעם ישראל היום, בוודאי הדור החדש, לא מבין את המשמעות של להיות פה. לא מבין את המשמעות של להיות פה. אז אני מדבר איתו על להיות שם? הוא לא מבין את המשמעות של להיות פה בתל אביב. אז אני מדבר איתו על המשמעות של להיות ביהודה ושומרון, של להיות פה בניסנית ובאלי סיני? הוא לא מבין על מה אני מדבר. הוא לא יודע על מה אני מדבר. אז אנחנו בבעיה. תביא את השנייה גם. היי, איך קוראים לבנות? מה שמות הבנות? נו? לא. תמה, תרצה, תאיר ותגל. הכל מהמקורות. תמה זה משיר השירים שכתב שלמה המלך. אחת היא יונתי, תמתי, אחת היא לאימה, בראי לי יולדתה, זה מתאים, זה שם של בכורה. אחת היא לאימה, בראי לי יולדתה, זאת אומרת, התינוקת הראשונה של היולדת. אז מתמתי עשינו תמה. תמה בעברית יפה זה אהובה. תרצה זה מאותו פרק בשיר השירים. יפה את רעייתי כתרצה, נבע כירושלים. תרצה זה אחד השמות של ירושלים. תאיר כתוב בתפילה. מה כתוב בתפילה? בתללי אורה תאיר האדמה. כשאנחנו מתפללים לגשם, אז אנחנו אומרים תאיר האדמה. ותגל, כתוב בתפילה שלנו, ישמחו השמיים ותגל הארץ. תשמח הארץ. אף על פי שהחינוך שיניב מייעד לארבע בנותיו שונה מהחינוך המקובל בקיבוץ החילוני של השומר הצעיר, היה הוא, ראשון המפונים, שפרץ את מחסום העוינות והביא את בנותיו להתחנך בגן הילדים המשותף בקיבוץ. ועם זאת, גם הקיבוץ עבר שינויים גדולים. האידיאולוגיה הקיבוצית הפכה בעיני צעירים רבים למיושנת. הם עזבו את הקיבוץ על מנת להתחבר לישראל המודרנית והקפיטליסטית. מנהל הקיבוץ כיום הוא אחד מהם. גיל נולד וגדל בקיבוץ קרמיה. שנים רבות לאחר שעזב את הקיבוץ, הוא חזר לכאן עם אשתו וחמשת ילדיהם. בעבר עבדו כל חברי הקיבוץ בענפי המשק השונים. כיום הוא אחד היחידים שראה חשיבות גדולה לעבוד מספר ימים בשבוע בתוך הקיבוץ. בתפקידו החדש כמנהל העסקי של הקיבוץ, הוא אחראי גם על קליטת המתיישבים החדשים. הנה עבר זמן, והתחלפה הנהלה, היום גיל מנהל את הקיבוץ. והוא בא עם תפיסת עולם אחרת לחלוטין. הוא איש מדהים. הוא איש מדהים. הוא מג"ד בצה"ל, אתה יודע. הוא משכמו ומעלה. אני מסתכל על הבתים מסביב, ואנחנו רואים שבתים קטנים, הקיבוץ של פעם. הבית שלכם הוא באמת גדול. זה מנקר עיניים לאנשים? קודם כל, אני לא היחידי. זאת אומרת, יש פה עוד בתים שהם בתים גדולים, אבל לא, אני חושב שעוד פעם, אני באמת
באתי, אני חושב על הקיבוץ, אבל אני קודם כל חושב על המשפחה. אני באתי כדי לשפר את איכות החיים שלי, וכחלק משיפור איכות עם 5 ילדים, אתה לא יכול לחיות ב-40 מטר. שים את הוואפלים בצד רגע, שתית מספיק. משהו נשאר מהאידיאולוגיה של פעם, של הקיבוץ של פעם? אני אישית, או אנחנו לפחות בחבורה כבר מאוד מנסים לשמר את הדברים שהם שהיוו את הקיבוץ הישן, או הקיבוץ, יש כל מיני הגדרות היום לדברים האלה. כדוגמה, אפילו הארוחה המשותפת ביום שישי, או שהחדר אוכל פתוח, ואנשים באים ואוכלים ביחד, ויושבים ביחד, ויכולים לדבר ביחד, הוא משהו שהוא מאוד, מאוד, מאוד חשוב, וחשוב לשמר אותו, חשוב לי מאוד לשמר אותו. בשר, יכול לדבר. נתחיל לאכול, להוציא לך את זה? קיבוץ היום צריך מאוד, נקרא לזה דור צעיר, משפחות צעירות עם ילדים שיכנסו ובעצם ישמרו על ההמשכיות של הקיבוץ. זאת אומרת, אני לא רואה שום בעיה שאנשים חילוניים יגורו עם אנשים דתיים. יש פה אפילו בית כנסת, שלחלק מהאנשים זה מפריע שיש בית כנסת, לי זה ממש לא מפריע. שתי הקהילות חיות בנפרד זו מזו, עם יוצא מן הכלל אחד, גיל הקיבוצניק ויניב המתנחל לשעבר. גיל ויניב הפכו לחברים. הם מבקרים זה בביתו של זה, ומנסים להבין אחד את בעיותיו של השני. יום חמישי אני בא. באיזה שעה זה? 7. מ-7? מ-7. אנחנו אוהבים אחד את השני. אין פה, אנחנו נהנים אחד מקרבתו של השני. ואנחנו חברים. אנחנו פשוט חברים. נעים לי, זה בדם שנעים לי לראות אותו, לדבר איתו. אני מרגיש שאני ככה, אתה יודע, שאני רואה אותו, אני מתמלא שמחה. איך התחילה החברות ביניכם? ההיכרות הראשונית נעשתה על ידי חייל שלי, שהוא גם חבר בצבא, שהוא חבר של יניב. הוא היה פה איזה שבת, אני חושב, משהו, ואמר, בוא תכיר מישהו מהמפונים. וזה בעצם הייתה ההיכרות הראשונית שלנו, ודיברנו קצת על ביטחון, כי הוא היה רבש"ץ באלי סיני, ואני פה קצת התעסקתי עם הביטחון, והתחלנו ככה משיחה הראשונית, ובעצם משם הדברים הלכו ונקשרנו, נמצאים במקום, לא זזים כלום. כרגע הם פה בעצם במשימת אבטוח. אם קורה משהו בפנים או משגרים קסאמים, אז הם בעצם יכולים להגיב. עכשיו זה משמש הרתעה לפלסטינאים בפנים, הם רואים את המסוקים, שומעים את המסוקים, יש להם תצפיתנים, אז זה גורם הרתעה. כן. מה המרחק מפה לעזה? 2.5 קילומטר בקו אווירי לגדר. לעיר עצמה, לעזה זה קצת יותר, אבל לגדר עצמה אני רואה שהם הדליקו אורות. אם הוא הדליק אורות, אז יכול להיות שהם עכשיו מסתובבים והולכים. אבל בכל מקרה, השיגורים של הקסאמים רובם הם לא מתוך עזה, הם מהמחנות פליטים לפני עזה. כי לכל האזור בעצם שעזבו אותו. מאוד פרימיטיבי, מאוד מאוד פרימיטיבי. 4 כנפיים ושמים קצת כל מיני כדוריות, אשלגן, קצת חומר נפץ, מאוד מאוד חומר נפץ, אבל הוא עושה את העבודה. איך? מה רצון? תגיד, מה זה היה? אני אף פעם לא שמעתי דבר כזה. נפילה. נפילה של קסאם? לא נראה לי שאתה מתרגש במיוחד. נו, מה אתה רוצה שאני אעשה? מה עכשיו אתה רוצה שאני אעשה? חוץ מלא להתרגש, מה עוד אני יכול לעשות? ולא הייתה התראה. זהו. עכשיו תבין, זה שזה נפל 200 מטר צפונית ליישוב, אם המשגר היה 3 מילימטר למעלה, 3 מילימטר, ולא 3 מילימטר למטה, זה נפל פה. כי זה הטווח. עכשיו זה לא שאתה אומר, אם יורים כל הזמן מאותו מקום, באותה זה שטויות, כל פעם יורים מקום אחר. וכל פעם זה נופל במעטפת. נס, ניסים. זה לא ניסים, זה. לכם סידרו חדרי ביטחון כאן, או איך זה הולך? כי אני יודע שלחברי קיבוץ אין חדרי ביטחון.
חדר גדול. מי גר פה? הבנות. כשיש קסאם, כשיש נפילה, אז כולם באים לפה? כולם באים לפה. יש נפילה כבר לא באים, כי זה כבר נפל. כשיש התראה, סליחה. התראה של צבע הם אדום. ידעו רץ רגיל, הם כן? לא בלי ריצה ובלי צרחות ובלי כלום. קמים, הולכים בזה. בדרך כלל שיש נגיד קסאם אחד, אז נופל עוד אחד או שזה נגמר? בדרך כלל ככה. אחד וזהו. לפעמים יש מתחים, אבל בדרך כלל זה נפילות כאלה. אחד ונגמר. עכשיו, כשיורים, כשזה נופל ככה קרוב אלינו, זאת אומרת, הם מתרחקים בטווח, זאת אומרת, הם יורים מניסנית, איפה שהיינו אתמול. כי זה הטווח שלהם. וכשזה פוגע רחוק יותר, אז מאלי סיני. לא הגעתם לגן? זהו, תסתובב, תשים את האופניים במקום. בואו. קוראים ציפי. הבתי ילדים כחלק מהמיגון שהתחילו הקסאמים, חלק מהמיגון שהיה חשוב, מוגנו. בעצם בנו תקרות שהן תקרות עם מרווח מעל הגן ילדים, ובעצם בנפילה של קסאם זה מפוצץ אותו למעלה. ואז בעצם הפגיעה היא למעלה והיא לא פוגעת במבנה עצמו. וכל המבנים של הילדים, של גני ילדים מוגנים, בכל מצב של צבע אדום במשך היום, בעצם עד 4, הילדים נשארים שם, זה המקום הכי בטוח. מ-4 בעצם זה הטווח הבעייתי, שבעצם הבתים בכרמיאל לא ממוגנים. זה עזה, רואים את העיר עזה. זה עזה וזה בית לאהיה, מפה יורים את הקסאמים, מבית לאהיה. וזה בית חנון, וזה אל התטרה, אני מכיר את האזור הזה על בוריו. זו האדמה הכי צפופה בעולם. ואני יודע מה תפיסת העולם שלהם, אני יודע מתוך מה הם באים, אני יודע על מה הם מחנכים את הילדים שלהם. יש פה חינוך לשנאה שהוא כל כך תהומי, שזה כמעט בלתי נתפס. אז מה, אז אני כמוהם? אני, כיהודי, אני כמו ישמעאל? זה שישמעאל מתנהג כמו שהוא מתנהג, אז אני יכול לבוא ולהגיד, אז אני אהיה כמוהו? הוא יורה מפה, מבית לאהיה, על שדרות, רואים את שדרות. אז הם יורים מפה, מבית לאהיה על שדרות, מתוך כוונה לפגוע בילדים, מתוך כוונה לפגוע באזרחים, אז אני אהיה כמוהם? אז אני אירה לתוך מקום שיש בו ילדים ויש בו זה, כי מה? הרי אני לא רוצה להיות כמוהו, אני יודע שאני לא כמוהו. אני יודע שאני בא ממקום אחר. סליחה, היהודים הביאו לעולם את המוסר. אנחנו שוכחים איפה באנו. אנחנו הבאנו למוסר את החוקים. לעולם את החוקים, את חוקי המוסר. אנחנו הבאנו אותם. לפנינו לא היה אל תגנוב ואל תרצח ואל תנאף, לא היה. זה אנחנו הבאנו את זה לעולם. אנחנו שוכחים. אנחנו שוכחים מאיפה באנו, אסור לנו לשכוח מאיפה באנו. זה שהיום אנחנו כל כך חזקים, בגלל כל מה שבנינו פה, אז אנחנו יכולים לשכוח את המקום שממנו באנו? קצת קדימה ואז נחזור הפוך. זאת אומרת שבחיטה מאוד קשה לראות נפילה. אם מתרוממים קצת אז רואים, כי רואים את לדעתי זה יותר אחורה, לפי העשן שראיתי. ולפי הרעש גם, זה צריך יותר קרוב. אנחנו לא מוצאים את זה פה, שלב ראשון. זה סריקה ראשונה, זה כמו
כמו שעושים בצבא, עושים סריקות. אנחנו נמצא את זה, אין סיכוי בעולם שלא נמצא את זה, כי אנחנו צריכים למצוא את זה, זה חלק מה... כמישהו שהוא מוגדר כשמאל, השומר הצעיר, המלחמה שינתה משהו בדעות שלך הפוליטיות? לא, אני לא חושב שהמלחמה, אני חושב שמזמן אני כבר לא שמאל קיצוני. אי אפשר כל היום ללטף ולהגיד, טוב, יהיה טוב, בוא נעשה שלום. צריך לשים את הדברים על השולחן ולפתור אותם. ואם לא נפתור אותם על השולחן, אז נפתור אותם בדרכים אחרות, אבל יש גבול למה שהמדינה יכולה להרשות לעצמה. ואם זה לא ילך בצורה הזאת, צריך לעשות משהו כדי שזה ייגמר, כי אי אפשר להשאיר את המצב משהו. מה למשל? זה בלתי נסבל. אם זה אומר להיכנס לעזה, שוב, ולנקות אזור מאוד גדול, להיכנס לכל מעבדות הקסאם למיניהם, ולעלות על כל מה שהם הבריחו דרך מצרים, ולשים לזה סוף, שהם יבינו שככה אנחנו לא מוכנים להמשיך. נראה ששינוי עצום חל בקיבוץ קרמיה, פועל יוצא של מה שאירע לרוב הקיבוצים בכלל. ראיית העולם של גיל איננה מייצגת את חזון הקיבוץ של פעם. ומה בנוגע ליניב? המתנחל, איש הציונות הדתית הלאומית. תנועה הרואה בהתיישבות ארץ ישראל מצווה דתית. זה לא פינוי ראשון שמדינת ישראל עושה. אני את הפינוי הראשון עברתי כילד. כנער בן 13, נתיב 10, זה יישוב שהיה בפתחת רפיח. ואחרי הסכם השלום בין מנחם בגין לאנואר סאדאת, מדינת ישראל עשתה את הפינוי ההוא, אותו דבר בדיוק. אני זוכר הכל, ואני זוכר גם את ה... כנראה שאז הייתה קצת פחות מודעות, כי כל הילדים נשארו עד הרגע האחרון, וראינו את הבתים שלנו נפלים, וכאן נקפדנו להוציא את הילדים, שהילדים לא יראו איך טרקטור עולה על הבית, זה לא מראה שלי צריך לראות. אם בעיניי כאזרח, מדינת ישראל עושה מעשה, שמסכן את הקיום שלה כי היא טועה, יש לי בעיה קשה. אני אצא ואני אעשה את המלחמה במסגרת הכלים שיש לי. מלחמת עולם. והדבר הזה, עם כל הקושי הבלתי נתפס שהיה בו, תשמע, אני רואה גם את האנשים, אנשים חוו חוויה שהיא... קשה בכלל לתאר את העוצמה של הקושי שלה. יחד עם זה, ואני אומר דבר שהוא לא בקונסנזוס בכלל, זה לא קיומי למדינת ישראל. הדבר הזה שקרה, ההתנתקות הזאת, איתה או בלעדיה, הקיום של מדינת ישראל לא נפגע. על גבי יהודה ושומרון. מאוד קשה. מאוד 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 קשה, כי תפיסת העולם שלי כאדם דתי אומרת שזו ארץ ישראל. שמע, יש ביהודה ושומרון שרידים של התיישבות יהודית מ-2,000 ו-3,000 שנה אחורה. מי הבור ועם הארץ שיגיד לי שזה לא יהודי? מי הטיפש הזה בכלל? צריך להיות טיפש אמיתי כדי להגיד את זה. זה דבר אחד. יש היום מציאות שאומרת שמדינת ישראל היא לא מדינה יהודית במובן הדתי, היא מדינה חילונית. ולכן, לשאלתך על יהודה ושומרון, אנחנו נצטרך לצאת מרוב יהודה ושומרון, מתווסף למה שאמרתי עכשיו, שביהודה ושומרון וברצועת עזה, בניגוד למשל לרמת הגולן, יש בעיה מוסרית. יושב שם עם. ואיתם אנחנו נצטרך לעשות שלום. ואיתם אנחנו נעשה שלום. וזה יעלה לנו בדמים. אבל אין מנוס. לא יהיה מנוס מלקחת את ישמעאל ולעשות איתו שלום.
חורש עם סוס. אתה מבין איפה אנחנו נמצאים? תראה איזה הבדל. 300 מטר מאיתנו, בן אדם חורש עם סוס. אחד המקומות הכי מתפתחים בעולם, לא מדבר על החקלאות. זה מדהים! זה פשוט מדהים! מה יש לו להפסיד בחיים שלו? הוא חורש עם סוס! אבא, מה? את כאבה אני בלי ידיים. זה לא חופק. ואז מוציא את האבן. הוא פה, החלק אני נוגע בו, אני נוגע בזנב עכשיו. זנב. חושב שהוא, החלק העליון שלו הוא פה. זאת אומרת שהוא בפנים לפחות עוד חצי מטר. מבחינת הקסה. תגיד, זה לא עלול להתפוצץ או משהו? לא, הוא התפוצץ כבר. איך אתה יודע שהוא התפוצץ? רואים את הבור. ברגע שיש בור הוא התפוצץ. זאת אומרת, אם הוא לא מתפוצץ אז הוא תקוע, שלם, הוא ארוך, הוא זה 2 מטר לפחות. פה הוא התפוצץ, אבל החלק האחורי שלו הוא הרי מתפוצץ ונכנס תוך כדי הנפילה. לך אחורה. תרד לסיכון. תהפוך את זה, תהפוך את זה. מה אתה עושה בכדי לשכנע את האלה שגרים כאן שישארו? או אתה עושה משהו בקשר לזה? אני מנסה ליצור קשר, אני יושב עם האנשים, אני מדבר איתם, אני מציע להם שישארו פה, שיקנו את הבתים האלה וישארו בקיבוץ. אנחנו מנסים לעשות פעילויות ביחד, פעילויות תרבות ביחד. כדוגמה בפורים, אנחנו הזמנו אותם לפורים של המבוגרים והילדים. לנסות לקרב את האנשים ושיבינו שאנחנו בעצם רוצים להיות איתם ביחד ואנחנו לא שתי קהילות שכל אחד צריכה ללכת אחד נגד השנייה. וזה קשה, אני חייב להגיד שזה קשה. דוגמה טובה לזה זה יניב, אבל יניב דווקא החליט, לצערי, לבנות את ביתו בתלמי יפה. אני הייתי מאוד שמח אם יניב היה נשאר פה. אז למה לא נשאר בכרמיה? כי זה מלכתחילה, מבחינה קהילתית, לא נועד לעשות חיבור כזה, אם כי יש פה חלק מהאנשים שכן נשארו. לנו באופן אישי זה לא מתאים. והקיבוץ הוא קיבוץ חילוני לגמרי, אז היום הבנות קטנות, אז השליטה שלנו היא מלאה. אחר כך כשילדים מתחילים ללכת לחברים ומתחילים מערכות חינוך יותר גבוהות, אז חלק, אתה כהורה מעביר חלק מהשליטה, מעביר אותה למערכת החינוך. אז אני רוצה שהסביבה שלי תהיה קצת יותר מסורתית, קצת יותר ערכית. במובן שלי, כמובן. כל אחד והערכים שלו. גם השנה לא הצליחו בקיבוץ לחגוג את חג הפורים ביחד. אפילו הילדים חגגו לחוד. בחדר האוכל רקדו הקיבוצניקים עד השעות הקטנות של הלילה, ואילו המפונים חגגו את פורים בבית הכנסת שבשכונתם. גיל הגיע לחגוג עם המפונים, אבל הדתיים שביניהם לא יכלו להשתתף בחגיגות הקיבוץ, כיוון שהם התרחשו בשבת. בפורים זו הייתה בעצם הפעם הראשונה, ואולי היחידה, בהיסטוריה היהודית,
שהיה למישהו הכוח האמיתי להכחיד את היהדות מעל פני האדמה. המלך אחשוורוש שלט מהודו ועד כוש, ואחד העוזרים שלו, המן הרשע, ביקש להשמיד את היהודים. ובסופו של דבר מרדכי היהודי ואסתר, מרדכי היה דודה של אסתר, הם הצליחו להפוך את ההחלטה הזאת של המן הרשע, ובעצם המלך אחשוורוש הסכים בסופו של דבר לא לפגוע ביהודים. ולכן אנחנו מצד אחד יש לנו יום של תענית, יום של צום שאנחנו מצווים בו לענות את הנפש, ומיד בערב אנחנו קוראים את מגילת אסתר שבה כתוב הסיפור הזה שעכשיו אני סיפרתי, ואנחנו מצווים להביא את ילדינו, ובכל פעם שאומרים את השם של המן, אז כל הילדים מרעישים במכשיר שאנחנו קוראים לו רעשן, כדי למחוק את שמו של הרשע הזה. מה הלקח של הסיפור הזה? אני חושב שקיום של מדינת ישראל. כל הסיפורים האלה על הניסיונות לפגוע ולהשמיד ביהודים נולדו בזמן שליהודים לא הייתה מדינה. מדינת ישראל, אנחנו קוראים לזה התחלת הגאולה. היא תחילת הגאולה שבסופה אנחנו מקווים ומאמינים, כאנשים מאמינים, שיבוא משיח צדקנו ונוכל לבנות את בית המקדש השלישי. 2 בנינו ומפאת עוונותינו הם נחרבו. האם במעין סיבוב פרסה אירוני של המציאות, עשויים גיל ויניב למצוא עצמם שוב משני צידי המתרס? גיל הפך להיות כמו ישראלים רבים. האיומים החיצוניים על המדינה השפיעו עליו כמו הים המלוח של עזה הסמוכה. המסקנה ברורה, באזור פרוע זה של העולם אין ברירה, וכל אחד נדרש להמשיך לחיות על חרבו ולהשלים עם האיום התמידי. החלטה פרקטית שאיננה נובעת בהכרח מעקרונות ואידיאולוגיה צרופה, אלא ממבט מפוקח על המציאות סביב. מסביר לילדים את העובדה שיש קסאמים שיורים עליכם מדי פעם, זה משהו יומיומי. איך אתה מסביר לילדים מה קורה? אנחנו לא נכנסים לזה יותר מדי, גם כדי לא לגרום להם פחדים, אז אנחנו לא מדברים על עניין הקסאמים יותר מדי. כדי באמת לא לפתח את זה, ואם הם שואלים, אז אנחנו מספרים להם שפעם אנחנו היינו שם בפנים, והיום הפלסטינאים שם, והם מנסים להשיג משהו. אנחנו מסבירים להם את זה בצורה כזאת, שיבינו שבעצם מנסים להשיג משהו, ואנחנו לא צריכים להתייחס לזה, וזה לא צריך להשפיע עלינו. ואנחנו צריכים להמשיך לחיות כרגיל, כמו שכל אחד אחר חי במדינה, למרות שזה קשה מאוד לעשות את זה, אבל לפחות מנסים. לא להתרחק! ויניב, הוא שואל את עצמו שאלה קרובה ובסיסית. האם אפשר להבין את פינוי היישובים מחבל עזה בקונטקסט של תוכחה אלוהית? אני חושב, אם אנחנו קצת נכנסים עוד יותר לעומק של זה, שאנחנו, היהודים הדתיים, ציוניים, הרי יש גם יהודים לא ציוניים, אבל אנחנו, היהודים הציוניים, הלאומיים, מה שאנחנו קוראים, יש איזשהו שיעור בנושא הזה שאנחנו כנראה צריכים ללמוד. תראה את כל מפעל חיינו. מה קרה לכל מפעל חיינו? הוא הולך וקורס. משהו אנחנו כנראה עושים שאנחנו לא יודעים אותו.
שגינו, ושגינו, ושגינו בהיסטוריה שלנו עם העם הפלסטיני, עשרות ומאות אלפי פעמים. ואסור להתכחש לזה. טעינו והתנסינו. כשבאנו ואמרנו, נכנסנו לשם ב-67 ושמנו שלטון מנהלי קראו לו, ואמרנו עכשיו אנחנו ננהל את העם הפלסטיני. שגינו, טעות מרה ביותר. אין דבר כזה בעולם. אין עם ששולט בעם אחר. אסור היה לעשות את זה. ואנחנו מבינים היום את הטעות שלנו. מה אני יכול להגיד? זה טירוף.